ערב טוב. בשיעור הקודם נגענו בנושא של בחירה, של לבחור בכל יום מחדש בבן הזוג, בת הזוג, ולדאוג לא להיכנס למסלול של תחושה שאני פה בעל כורחי. ואני רוצה לגעת בעוד כמה פרמטרים שיכולים לגרום לתחושה הזאת אני בעל כורחי, או לתחושות משבר קשות בזוגיות, ואיך נמנעים מהם. יש שלב בזוגיות, שכבר הזכרנו את זה, שאני קורא לזה שלב השנת השמיטה. זאת אומרת שזוג עובר איזשהו תהליך בקשר, אם הם לא דואגים שזה לא יקרה. רוב הזוגות, לפני שהם התחתנו, הייתה הרמוניה שהובילה לזוגיות. היה להם נושאים משותפים, היה להם נושאי שיחה, הם ראו את עצמם יושבים, עד סוף חייהם בהרמוניה הזאת. יכלו לשבת לילה שלם ולשוחח. התחתנו, מצוין. החיים ממשיכים כרגיל. אבל לאט לאט, אני לא לוקח עכשיו סיטואציות של משברים, לאט לאט שחיקת החיים, מולידה שהוא עסוק יותר ויש ילד, וככה בשנה השנייה של הנישואים, הם כבר מוצאים פחות זמן לשבת לדבר. בשנה השלישית, הרביעית, כבר העומס של החיים, יש כבר עוד איזה ילד, ומשכנתה, והוא עובד קצת יותר, והיא קצת יותר, הם נזכרים ככה בנוסטלגיה. פעם היינו ככה יושבים שעות ומדברים, פעם כשהיינו חוזרים, לא היינו מתמוטטים שנינו, היינו מעבירים ערב בשיחה, איפה עכשיו? בסדר. עוברות להם עוד שנה, שנתיים, הנוסטלגיה הזאת היא כבר פתאום במין ערפל כזאת. מה, פעם היינו באמת ככה מדברים שעות? על מה דיברנו? על מה דיברנו שעות? עוברת לה עוד שנה, עוד שנתיים, ואז זה כבר לא ערפל כזה, זה כבר סימן שאלה. איתו הייתי מבלה ערב שלם בלשוחח? ואז מגיעים תחנה נוספת, שזה כבר לא סימן שאלה, זה סימן קריאה. איתו אני לא מדברת לילה שלם. איתה אין לי מה לבלות שבת שלמה. עכשיו, ממה זה קורה? אפשר להעלות הרבה נקודות, משברים וקשיים, אבל אחת מהנקודות המשמעותיות ביותר, מאוד פשוטה. אנחנו משתנים. כשאני בחרתי באשתי, הייתי בן 28, הייתי אברך בתחילת הדרך, היא הייתה בת 26. היה לנו הרבה נושאים. היום עברו להם כך וכך שנים. לא יודע, השתניתי, לא, זה לא זה. הייתה לי פעם חניכה, שבמקרה גם חיתנתי אותה. עברו השנים, היא התחתנה בגיל מאוד צעיר. היא הייתה ככה בחורה נחמדה, פלפלית כזאת. והוא היה בחור מאוד פשוט, אבל עם לב טוב. עברו השנים, פתאום היא מתעוררת יום אחד, אבל זה לא פתאום. ואומרת לעצמה, מה מצאתי בו? הוא כזה פשוט. היא התקדמה. עוד תואר ועוד תואר, נהייתה מנהלת באיזשהו מקום. פתאום מסתכלה על בעלה, איזה טכנאי כזה פשוט, היא אומרת, מה לי ולא? מה? והתגרשו. עכשיו, איך מונעים את זה? עכשיו, פה בוודאי גם השתמשתי בביטויים מאוד, מאוד חיצוניים. היא אקדמאי תואר שני או תואר שלישי, והוא לכאורה בלי לימודים אקדמאי. מה, זה הנקודה המשמעותית? אלא הנקודה המשמעותית, האם התפתחנו ביחד? האם חווינו את השינויים, כל אחד של השני ביחד? כלומר, האם בסוף יום ישבנו ולמדנו להכיר מחדש אחד את השני בסוף היום? הרי עבר עליי עכשיו יום. השתניתי ביום, האם אשתי מודעת לשינוי הזה? או שהיא לא מודעת? התקשר אליי היום,
זוג שהם במשבר כבר הרבה זמן, וככה הבחור באמת באיזשהם קשיים, הוא ככה מאוד מאוד חלשלוש כזה, מאוד הוא לא יודע להוביל מהלכים בבית, ואשתו זקוקה שהוא כן יוביל. החלטתי הפעם, הוא התקשר אליי שהוא מפורק, החלטתי אני מנער אותו. די, תפסיק כבר, כל פעם אתה מתפרק לי, די. וניערתי אותו, ואז הוא אומר, את האמת שאני באמת החלטתי שאני רוצה ללכת לטיפול. אני רוצה ללכת לאיזה קוצ'ינג, לאיזה משהו שיחזק אותי. אמרתי את זה לאשתי, היא אמרה שאין לנו כסף לזה ושאני לא אלך. תגיד לאשתי היקרה, זה מה שאני רוצה לעשות. בואי תהיי איתי, אבל זה אני עושה. שכנעתי אותו, לא יודע אם הוא עוד שכנע אותה, אבל אני מקווה שהוא ילך. עכשיו בוא נחשוב רגע סיטואציה. הוא הולך אל האימון הזה, אל הקוצ'ינג הזה. והיא לא מלווה אותו. לא רק הכוונה הולך איתו יד ביד, בוא חמוד שלי, אני אקח אותך. לא מלווה אותו בתהליך הנפשי שהוא עובר. בעוד שנה, עוד שנתיים, הפער ביניהם יהיה עצום. כי בעצם לא חוותה בשום רגע איתו את מה שהוא חווה. ואז הם מתעוררים בעוד שנתיים, בעוד שלוש, הם אנשים שונים בכלל. ובאמת, מי מכיר אותך בכלל? נכון, היום יש לנו, ברוך השם, ברוך השם, יש לנו ציפייה הרבה יותר עמוקה מהזוגיות. ציפייה למצוא בזוגיות חברות. למצוא בזוגיות נפש תאומה. זה היעד של התורה. אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. זה מה שרוצים. למצוא באמת את הדבק באשתו והיו לבשר אחד. נכון? עכשיו, זה לא שזה לא היה היעד תמיד. זה היה היעד תמיד, אלא העולם בתפיסות המערביות, הנוצריות, קלקל. היום, ברוך השם, חוזרים אל התפיסה האמיתית של זוגיות. אלא מה? אנחנו גם חיים בעולם מאוד מאוד אינדיבידואליסטי. מאוד שמשדר איפה אני, ואיפה אני, ומה טוב לי, ומה עושה לי את זה, ומה... ואז, איך זה מסתדר עם זה? זה דורש עבודה, באמת, עבודה. לא רק אשתי היא הכותל שלי, אלא אני גם הכותל שלה. עכשיו, מתי זה מגיע לשלב שזה נמאס? כשאנחנו רק כותל אחד של השני. המטרה היא לא רק כותל אחד של השני, אנחנו לא כל היום, כשטוב לי אני הולך לשחק עם החבר'ה, כשטוב לה היא הולכת לשתות קפה עם החברה, כשרע לה אז היא עכשיו בוכה מולו. לא. אנחנו חווים את הכל ביחד. חווים את הכל ביחד. היה לו יום נפלא היום בעבודה, הראלה התקשרה אליו בדרך הביתה, הוא מיד מרים טלפון לאשתו. עכשיו לפעמים זה גם עניין של באמת להתרגל לזה. להתרגל לשתף. לפעמים מישהו מתחתן רווק מאוחר, או מישהו עם אופי כזה, הוא לא רגיל לשתף. בהתחלה זה מלאכותי, נכון? תשתף. סיימת היום, ודיברנו על זה בזמנו, על ההבדל בין גבר לאישה ביכולת הזאת, של לחבר אל הדרך ולא רק אל המטרה. לחבר לא רק, תכלס, היה לי יום קשה, מה זה משנה עכשיו למה? לא. הרי היום הקשה הזה עשה אצלך משהו בנפש. אם אתה עוד יום כזה, ועוד יום כזה, ועוד יום כזה, ועוד שבוע כזה, ועוד שבועיים, ועוד חודש כזה, תחווה דברים, ואשתך לא תחווה אותם, אתה תשתנה. ואשתך לא תכיר אותך. עכשיו, כשזה חודש, חודשיים, ניחא. אבל כשזה 10 שנות נישואים, שעשר שנות נישואים, הם דיברו, אבל לא על התהליכים שכל אחד חווה, הם באמת מגיעים למצב שהם לא מכירים אחד את השני. הם לא מכירים. ולכן, כדי לא להגיע אל המקום הזה, צריך כל הזמן, כל הזמן, לדאוג להכיר מחדש. כל הזמן. שלום אשתי, מה שלומך? תספרי לי מיד. אני עשיתי שירות לאומי לא, שיחת היכרות, באמת. לא בצחוק עכשיו. מחדש, כל יום. לפעמים, גם נשים וגם גברים, חווים המון תהליכים בחיים שלהם, לפי השלב שהם נמצאים. אישה למשל יכולה, היא עכשיו בתקופה שהיא רוצה להתפתח מקצועית. והיא רצה קדימה. עברו להם 3-4 שנים, נולדו כך ילדים, היא פתאום מרגישה תסכול, היא רוצה לרדת מזה.
היא מחליטה עכשיו, היא עוברת לחצי משרה. עוברות להם כמה שנים, היא מרגישה די, אני רוצה לחזור. זה תהליכים עצומים בבניין הנפש שלה. אם הבעל לא שמה, היא הולכת ומשתנה, והוא לא חי את זה. הוא לא חי את זה. אדם עובר תהליך במקום העבודה שלו, בתובנות שלו על החיים. הוא לא משתף את אשתו. הוא משתנה. אז איך בעוד 10 שנים היא תוכל להגיד, כן, כן, בך בחרתי, אני לא מכירה אותך. אני בך בחרתי לפני 20 שנה, היום אני לא יודעת אם הייתי בוחרת בך. כי השתנית. אבל בדרך כלל, שינויים לא נולדים פתאום. הם תהליך. ואם הזוג נמצא אחד בשביל השני בכל התהליך, אז הם יהיו ביחד גם בנפילה, גם בהתרוממות, גם עכשיו אתה במשבר, אבל היא חוותה איתו. אז היא איתו. היא עכשיו במשבר, הוא חווה את זה איתה. והם קמים ביחד. יש לפעמים, נכון? זוגיות זה בחירה חופשית, אמרנו. אם זו בחירה חופשית, אז לפעמים גם בוחרים, לא נכון? לפעמים בוחרים גם לסיים את הזוגיות. זה חלק מהמכלול הזה שנקרא בחירה, זה בסדר. אבל איך אני מקטין, מעלים את רוב הסיכויים לשינויים דרסטיים כאלו, אם אני לא פוגש אותם כשהם כבר יוצאים החוצה? אני חווה איתם, אישה יודעת שבעלה רע לו עם עצמו כבר איזושהי תקופה. והיא יודעת לא כי הוא מגיע מצוברח כל יום הביתה, אבל, ואין לה מושג למה. היא יודעת כי הם משתפים. היא יודעת כי מתסכל אותו העבודה שלו והוא היה רוצה שינוי. היא יודעת שקשה לו עכשיו התקופה שהם עוברים. היא יודעת שקשה לו עכשיו עם אח שלו. היא יודעת, והיא שמה. והיא איתו, והם חושבים ביחד, והם פותחים את זה, והם גדלים מזה. הם מתעצמים. ולכן, על לחיות ביחד כל הזמן, כל הזמן, וכל המרבה הרי זה משובח. יש ביטוי, שרבי סעדיה הגאון מדבר את זה על ריבונו של עולם, שהוא אומר, אילו ידעתיו איתיו, כלומר שאי אפשר לדעת את הקדוש ברוך הוא, כי אם היית יודע את הקדוש ברוך הוא, היית הוא. בזוגיות, אני אומר, צריך להגיע למצב והאדם ידע את חווה אשתו. אדם צריך לדעת את אשתו. אישה צריכה לדעת את בעלה. היא חיה אותו, הוא חי אותה. ואז הם לא מתעוררים יום אחד, אנחנו לא מכירים. וזה מחבר אותי גם אל המשבר הנוסף שיכול לקרות, שפתאום אני לא בוחר בה מחדש, כי השתננו פיזית. לפני 30 שנה היית יפה בעיניי, עכשיו זה לא יפה בעיניי, מה אני אעשה? מה עושים כשזוג מגיע למצב כזה? הצד האסתטי הוא לא איזה משהו, ככה אנחנו חיים באיזושהי אהבה רוחנית כזאת, לא מתעסקים, זה לא. אסור לאדם לקדש אישה בלי שיראינה. אומר הרמב״ם, שמה לא תמצא חן בעיניו. אנחנו מאמינים גם בחיבור פיזי. מאמינים בו, רוצים אותו, צריך שאישה תמצא חן בעיני בעלה, בעל ימצא חן בעיני אשתו גם פיזית. מה עושים? עבור 30 שנה היא לא מוצאת חן בעיניי. אדם נורמלי, אישה נורמלית, כשהיא מגיעה תחת החופה, פתאום, במקום בעלה, יש את בעלה פלוס 60 שנה, היא צריכה להיבעל ולברוח. 60 קילו, מה שאתה רוצה, היא צריכה להיבעל ולברוח. הגיוני, אני חייב אדם לראות את האישה לפני שהיא קצ'נה, ראיתי את האישה, זה היה א', עכשיו זה ד'. הצד הפיזי והצד הנפשי הם שני צדדים של שלם אחד. ככל שהצד הנפשי הולך ומתפתח, הצד הפיזי הולך ומצטמצם. כלומר, המרכיב שלו בעוצמת הזוגיות הוא הולך ומצטמצם. ככל שהצד הנפשי הולך ומצטמצם, הצד הפיזי תופס יותר מקום. אלא מה? שהצד הפיזי הוא צד פיזי, הוא לא נצחי. הצד הנפשי הוא חיבור נשמתי, הוא חיבור נצחי. זוג שלא מעצים כל הזמן את הצד הנפשי, סביר להניח שיום אחד גם הוא יסתכל על הצד הפיזי ויגיד, מי זאת? אז יכול להיות שעכשיו יגיד לעצמו, טוב, מה לעשות? אני יכול להסתכל במראה ולהגיד, מי זה? או להתחיל לשכנע את עצמי ולהגיד, תשמע, מה לעשות? יש ילדים, יש זה, אני לא שווה היום כלום בשוק. אבל זה עצוב. לא לזוגיות הזאת אנחנו מתפללים. אנחנו מתפללים לזוגיות, שגם בחתונת הזהב
אדם יעמוד בלב מלא ויאמר לאשתו, אני בוחר בך. איך מגיעים לזה? מגיעים לזה אם העומק הנפשי הולך כל הזמן ומתעצם. הולך כל הזמן ומתעצם. עכשיו, אני מסכים עם מה שהערתם פה, גם צריך מאוד מאוד להיזהר, לא לשים לעצמנו אויבים. חז"ל אומרים את זה למשל בהלכות אישות, שאסור לאדם לשמש עם אשתו באור היום. לא הכוונה בשעות היום, אם יש מציאות כזאת, שזה רגע הפגישה שלהם, אדם יש לו אפטר מהמילואים, מותר. אבל תוריד את הפרוג'קטורים. למה? אומרת הגמרא, משום ואהבת לרעך כמוך, שמא ימצא בדבר מגונה ותתגנה עליו. כלומר, תנסו כל אחד להראות את הצדדים היפים, לחפש את הצדדים היפים. כל אדם תחפש בו זוויות, יש זוויות פחות מחמיאות. זה נכון. ולכן באמת, אם אנחנו חיים בעולם מאוד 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 חיצוני, מאוד גס לפעמים, שדוחף אותך כל הזמן להתבונן אל המקומות הללו, באמת מאוד מאוד קשה. מאוד קשה לבנות את הבניין הנפשי הנכון. מאוד קשה. זה חלק מעשרת הדיברות שאמרנו על פסלים שצריך להוציא מהבית. נכון, אם מישהו יש לו עיתונות פונוגרפית בבית, ידיעות אחרונות, מעריב, כל מיני עיתונים כאלה, זה מאוד קשה. מאוד קשה. אדם מחזיק תמונת שער כזאת של אישה לבושה, או כמעט ולא לבושה, זה, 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 זה לא נכון, זה לא בריא. זה לא בריא. עכשיו, דיברנו על זה גם בזמנו, גם כל אחד צריך לדאוג. אל תראה כמו סמרטוט. וגם את אל תראה כמו סמרטוט, כלומר, תחפשו ליפות. אבל היופי האמיתי שהולך ונבנה, הוא היופי הנפשי שחושף יופי אחר. שחושף יופי אחר. ולכן, אם אני לא רוצה להגיע אל המקום, שאני פתאום שואל את עצמי, אני לא יכול לבחור באישה הזאת פיזית. אז אני צריך לבנות כל הזמן ולהעצים את הבחירה הנוספת, את הבחירה הנפשית. ולהעצים אותה ולגדל אותה. ואז גם בגיל 70 ו-80 ו-90, אני בוחר מחדש באישה הזאת. נקודה נוספת, יש פה הרבה נקודות, אני חושב שנספיק רק עוד נקודה אחת, אבל חשוב לי, כבר דיברנו על זה. לפעמים יש מרכיבים בחיים שלנו ששוחקים מאוד את הזוגיות, ואנחנו לא נותנים עליהם את הדעת ולא נבנים כלפיהם ביחד כזוג. למשל, ילדים זה שמחה. כבר אמר את זה שלמה בר. אבל ילדים זה אתגר זוגי, לא פשוט. זה אתגר זוגי, לא פשוט. וזוג צריך כל הזמן לבחון איפה הוא בתוך ההתקדמות המשפחתית שלו. יש לפעמים זוגות שצריכים לשאול את עצמם גם על הכוחות הנפשיים שלהם. לא לכל זוג יש כוחות להגיע תוך 7 שנות נישואים ל6 ילדים. לא לכל זוג יש. יש זוג שזה יפרק אותם לחלוטין. והם צריכים לבחון בצורה אמיתית, בצורה אמונית, את הכוחות הנפשיים שלהם ולפעול לפי זה. לפעמים גם למצוא פתרונות. זוג יודע שהם עוברים עכשיו תקופה של 2-3, שהם, אין מה לעשות, הם לא נפגשים בשעות של הערב, הם ממוטטים. אז תיצרו מערכת חילופית. אז בואו ניפגש ביום. בואו ניצור עוגנים לזוגיות שלנו. עוגנים לחופשות זוגיות, עוגנים שאני יודע, שאני עומד עכשיו בפני פרמטר שהוא שוחק זוגית. א', אני גם לא רוצה להרגיש ככה בילדים שלי. אני לא רוצה לחיות עם תחושה שהילדים שלי זה איזה מחסום זוגי. איך יש באיזה אחד מהספרי ילדים, אני חושב של יהודה אטלס, שככה הילד שואל, אם אתם כל כך אוהבים אותנו, למה אתם אומרים תודה לאל כשאנחנו הולכים לישון? אנחנו לא רוצים להיות במקום הזה. לפעמים זה קורה. עברת איזה ערב קשה, תודה לאל. אבל כמגמת חיים, אתה לא רוצה. ולכן זוג צריך לדעת מול מה אתה מתמודד. זוג עובר משבר כלכלי. אם הוא לא עומד מול המשבר הזה ביחד כזוג,
זה, זה, זה טריגר להתפרקות. שהוא לא בוחן, איך אנחנו מגיעים למשבר הזה? מה אנחנו? מה הקשר בינינו? היה זוג שהבעל היה איש הייטק, מאוד מצליח, פוטר מהעבודה, לא סיפר לאשתו. הוא לא יעז לספר לה. זאת אומרת, תבינו את הזוגיות, שבעצם יכול להיות אגב שהוא כבר ידע שהוא עוד מעט יהיה מפוטר חודשיים, שלושה לפני כן. יכול להיות ששנה כבר הוא יודע, אבל אין להם בדיוק כמו שדיברנו, אין להם את היכולת לשתף. הוא פוטר, לא אמר לאשתו. מה קרה בפועל? המשכורת שלו הפסיקה להיכנס. אז מלך חודש, חודשיים, עוד נכנס קצת מהביטוח לאומי, אחרי זה כבר, אבל היא יודעת שהכל בסדר, המשיכה לחיות כרגיל. מתי היא גילתה שהבעל שלה פוטר, אתם יודעים? כשהוצאה לפועל הגיעה הביתה. כלומר, הזוג היה במציאות שנקודות החיבור שלהם היו כל כך רחוקות, יכול להיות גם מהמקום הזה, שהם אף פעם לא עברו ביחד על, על, על מי אנחנו, מה אנחנו. כלומר, הוא אף פעם לא ידע מה הוא בעיניה. למה? הרי כשהוא התחתן איתה, הוא ידע שהיא אוהבת אותו. מה קרה? אבל אם הם לא דאגו לגדול ביחד, לצמוח ביחד, לבחור מחדש ביחד, מגיע משבר כזה, מפרק את הכל. מפרק את הכל. אני אסכם את מה שדיברנו בערב הזה. נגענו בכמה נקודות. אחד, דיברנו על המציאות שהם משתנים. אתה עובר תהליכים, אתה עובר תהליכים ואתם לא משתפים אחד השני. דיברנו על המשברים הפיזיים. איך מתמודדים עם משבר פיזי? מונעים אותו. בעבודה מתמדת, כל החיים. בונים כל הזמן. הצדד הנפשי, הצד הפיזי הוא פחות דומיננטי בחיים, וכמובן נזהרים מדברים שנכנסים ומקלקלים. כשעומדים מול משהו ששוחק זוגית, מתמודדים איתו ביחד. בוחנים אותו, יודעים מה הוא לוקח מאיתנו, איזה מחיר, ובוחנים אותו זוגית. האם יש לנו כוחות נפש? כמו למשל, דוגמת ילדים, יש לנו כוחות נפש, אין לנו. סיפר לי מישהו מהיישוב, לא נפרסם את שמו ברבים, לאחיו נולדה שלישייה. שלישייה אחרי כמה ילדים? אחרי 14 ילדים. עכשיו, מעבר לצד הלוגיסטי, איך מגלים 17 ילדים? אני אמרתי לו, אני מעריץ אדם שיש לו כוחות נפש. אני לא יודע אם היה בי כוחות נפש לגדל, אני יודע כמה זה לגדל 6 ילדים. זה כוחות נפש, גם כוחות נפש משפחתיים, זוגיים. יש אנשים יחידי סגולה, יש להם כוחות נפש כאלה. וזה לא הנושא של השיעור, אבל לפעמים זוגות רצים. בהרחבת המשפחה בלי למלות גם את הכוחות הזוגיים לזה. ואתה רואה משפחות שמתפרקות, לאו דווקא מתגרשות, אבל אתה רואה שהזוגיות מרוסקת. שהזוגיות מרוסקת. עכשיו, אני את הדבר הזה לוקח כדוגמה אחת, יש הרבה סוגיות. סוגיה של בעיה כלכלית, סוגיה של משפחה. זוג למשל עומד עכשיו מול איזושהי סוגיה. האבא התאלמן, והאבא חולה, והחליטו עכשיו לארח אותו בבית. אם אין, במקביל לפרויקט הזה שלקחתם עכשיו, פרויקט נפלא וחסד, שר כוח גדול, בעניין זוגי, שבוחן, רגע, איפה אנחנו? איפה אנחנו מעלים את הכוחות הנפש שלנו? איפה אנחנו דואגים שמה שהיה לנו באינטימיות של אבא וכו', לא ייעלם? איך? אני עומד כזוג ובוחן את זה, ודואג למצוא פתרונות. ודואג למצוא פתרונות, כי אני מבין, יש לי פה עכשיו איזשהו, לא יקרא זה משבר, אבל איזשהו אתגר, ואני עכשיו מתמודד איתו. ולכן, אם אני מסכם במשפט אחד, זוגיות צריך להיות כל הזמן עם יד על הדופק. וכל הזמן לשאוף, להעלות אותה עוד שלב, ועוד שלב, ועוד שלב. וכל הזמן, אמרתי את זה בכמה פעמים, כמה מהשיעורים, זה התחביב שלי. במובן שכל זמן פנוי שיש לי, זה אני משקיע. אז
שנזכה באמת לבחור כל יום מחדש בבן הזוג שלנו, ואז להגיע לגיל 120. ושום דבר לא השתנה, רק התעצם בפילי פליים.